שלום וברכה לכולם. שלום אברום. שלום פשולם. מה שלומכם? חסדי השם, פרשה סמטו סמסי, פרשה סנדורים. נכון, לא יהיה, לא יאכל דבורו, יכול להיוצא עם פיו יעשה, כן. כמה פסוקים וזה מסכת שלמה. יש עוד ככה דברים של כמה פסוקים שזה מסכת, יבומס, מסכת יבומס, פשולם, זה ממש כמה מילים בודדות. מה הקשות של המסכתות. מדהים. אתם הזכרתם את הפסוק, לא יאכל דבורו, ככל היוצא עם פיו יעשה. מעניין שכמה וכמה מגדולי ישראל כיוונו לאותו רעיון שמונח במילים האלה. לא יאכל דבורו, מי שלא מחלל את הדיבור שלו, ככל היוצא עם פיו יעשה. כל מה שהוא יצא מהפה שלו, כל מה שהוא יגזור, כל מה שהוא יברך, אז זה יקרה. זה מובא בנועם אלימלך, מובא באוהב ישראל, מובא בשם רב חיים ויטל, בשם רבו אריזל. ולמעלה בזוהר הקדוש, כולם מכוונים לאותו רעיון, אחד ששומר על הפה, אז מה שהוא יוצא מהפה שלו, ברכות, גזרות, ככל היוצא מפיו יעשה. וואו, מדהים. סיפור שסיפר ברון בקשט, ויצחק יצחק זילברשטיין את הסיפור הזה. הוא היה מהתלמידים הגדולים של רבי ירוחם ממיר, ופעם הוא פגש את אחד מגדולי האדמו"רים, והוא אמר לו, נו, תגיד משהו בשם הרבי שלך. האדמו"ר אמר לו, תגיד משהו. אז הוא אמר, כינו אתה והכובד מוציאים את האדם מן העולם, הוא דיבר איתו כמה צריך לעבוד על המידות, על הקינה, על הטייבה, וכו'. ואז האדמו"ר שאל אותו, אומר לו, אצלי אני עובד עם החסידים בצורה אחרת. במקום לדבר איתם כמה על הקינה והטייבה, על כמה גרוע אתה, על המידס, כמה צריך לתקן את המידות, אני מרים אותם, אני אומר להם, כמה אתם מרוממים, עם ישראל, ילדים של השם, מרים אותם, ודרך זה שמרגישים כל כך מרוממים, אז מילא הם כבר יורד להם כל הבעיות האחרות. למה? אומר, תשאל את הרבה שלך, למה לעבוד ככה? אולי צריך לעבוד כמו שאני חושב. אני רוצה את רבה לקבל היצעה. אז הוא באמת הגיע לרבה ושאל אותו. אז הוא שואל אותו, אז הוא אומר לו, האדמו"ר לא יודע על הבית של ססון. וואה. מבום, כנראה אתה גם בשוק. גם אני לא יודע על הבית של ססון. גם אתה לא יודע. אז הוא סיפר לו, היה איש אחד שקראו לו ססון. שהוא היה איש שהיה משקיע בהמון המון פרויקטים בבנייה בהודו. והיה קונה ככה משפחת מהממשלה. משפחת אמרת מהודו, זה משפחת ססון המפורסמת. כן, מסתומת. אני יפה שאתם יודעים מי זה, אני לא בטוח. היה, כן? רבים הצופים והמאזינים, בטח יהודים מדובר, היה משפחה יהודיה, ססון משפחה עשירים מאוד גדולים, שתמכו, עשו הרבה צדקות וחסד, משפחה שומר תורה ומצוות. וכשממשלת בריטניה השתלטה שם על העניינים, אז אילים עליהם את כל הרכוש. אבל יש אנשים בינינו שאנחנו מכירים שהם מהמשפחה הזאת. מדהים, מדהים. אז משפחת ססון הזאת באמת הייתה בעלת חסד גדולה, אבל הייתה משקיעה, כן? קונה פה דירות, שם דירות, קרקעות, בונים פרויקטים שלמים. יום אחד ממשלת הודו הוציאה למכרז מתחם גדול, שזה היה פעם פח זבל. היה פח זבל של הודו. אבל שנים זה כבר לא היה פח זבל, וזה כוסה באפר והכל. כמו חיריה, אם אתם מכירים בברום, לא זוכר אם הייתם, אם זכיתם לטייל שם פעם. פארק שרון זה היום. היום זה מאוד יפה, כן, מומלץ. זה מאוד יפה. אבל עוד פעם, אני אגיד לכם מה לא מומלץ לעשות שם. כן. לא לחפור באדמה אולי. כן, מקיצו. אז הממשלה הוציאה את זה למכרז לבנייה. הוא ראה פה עסקה כבדה כלכלית, וקנה באמת את כל השטח הזה. הביא מהנדסים שבדקו את העניין, אמרו לו שזה בסדר, אתה יכול לבנות פה, יש לך פה עשרות יחידות דיור, תוכל לבנות פה. פרנוסה אמת השם, תוכל לתמוך בעוד לומדי תורה. עוד כהלל. עוד כהלל. אז הוא קנה את המקום, והרים בניין אחד, ובנה, ופתאום מגלים שהבניין שוקע. כמו חס ושלום, כמו מיאמי שמה. בעניין שוקע, שוקע, שוקע ונפל. הוא הביא את כל המהנדסים, רבותיי, מה קורה פה? בדקו, בדקו. ואז גילו לתדמתם את הדבר שהיה קצת ידוע, שכיוון שהיסודות שממה זה הכל זבל, אז היסודות נבנו על דבר לא חזק, זה לא נבנה על אבן, זה לא נבנה על משהו חזק. אז לכן זה הכל קורץ. והרווח הגדול שמשפחת ססון חשבה להרוויח
מהפרויקט הזה ירד. משם לא הגיע. כי הבנייה לא הייתה טובה. והבנים של רב אברהם, אני מאמין, ידוע לכם. הוא אמר, תגיד לאדמור, שזה יפה מאוד לדבר איתם על הר קודש, על בניינים, על שפע, על זה שאנחנו קרובים להשם יזבוח, אבל אם לא מסדרים את הזבל, הם לא מסדרים את המידות, אז הכל יקרוס, זה לא יעמוד. טוב, מה שהרבי אלה ענה לו, שעובדים גם על זה ביחד. גם על זה, ברור לי, הרבי, זה היה אילו ויקוח. אילו ואילו דברי לקים כן, חיים. כן, ברור, זה לא היה ויכוח. כאילו חד ושלום, שיטה זו שזאת, אלא הרבא בא לשמוע על השיטה הזאת איך כדאי לעשות. הרבא החליט מה שהוא החליט, שהקדוש ברוך הוא נתן לו את העשייה דשמיא. אז הזכרנו רב שלם את הלא יאכל דבורוי, כמה כוח יש לדיבור. כשמי ששומר עליו, מי ששומר על הפה, אז לדיבור שלו יש הרבה כוח. אבל מה שאנחנו כבר יודעים, שלדיבור יש כוח בכל מקרה, מילה טובה. מילה טובה שאדם אומר, מה זה יכול לעשות? יש סיפור נפלא שמספר אותו הרב טויסיג, זה מופיע בספר קודם של ישראל. יהודי דובר אומרים שזה בעצם הרב טויסיג בעצמו. הוא לא כותב את זה על עצמו. ככה יהודי דובר אומרים, אני לא רוצה להיכנס לזה רב שלם. אבל נספר את זה כפי שנמסרו הדברים, בלי השמות. מסופר שם על איזה דרשן, שהיה יודע להפליט שומעיו בדרשותיו, שהידיד שלו, חיתן את הידיד שלו, חיתן את הבת. והידיד שלו זה בא להזמין אותו לשבע ברכות האחרון, והוא מבקש ממנו שייתן דרשה, בסדר, עד כאן הכל רגיל. ואז הוא ככה לוחש לו באוזן, אם הרב ככה יוכל לשבח אותנו, לפרגן ככה, יוצא מגדר רגיל. למה? זה הסיפור, רב שלם. אז באמת הבקשה הייתה נראית, וכמו שאתם שואלים למה, הייתה נשמעת חריגה, אבל בסדר. ואז הוא אומר לו שהוא נוהג בדרך כלל גם, כדי שהמחותן גם ירגיש קצת בנוח, לברר קצת על המחותן ככה, לא בשביל שידוך, כי הוא כבר עשה שידוך המחותן, אבל ככה כדי שהוא יוכל להגיד ככה כמה מילים טובות גם על הצד השני, שגם הוא ירגיש שהוא ככה בעניינים ושמדברים גם עליו. אז שאל אותה למחותן איפה הוא גר, התברר שהוא גר ליד אחותו של הדרשן, אז הוא התקשר ל... התקשר לאחותו ודלה ממנה פנינים ומעלות טובות על אותם, על אותה משפחה. וכך הוא הגיע לשבע ברכות שמח וטוב לב, נתן דרשה שהפליאה את השומעים. היה ככה ממש, אתם מכירים את הדרשות האלה, רב שלם, יש דרשות שקט בעיה, זה. אז יש דרשות שכל הזמן צריך לצעוק שקט, שקט. נכון. ויש דרשות ששומעים את הזבובים. נכון. בגדול זה תלוי בשטחן. בדרשן התכוון. בדרשן התכוון, סליחה. כן, זה גם תלוי בשטחן, כן. כן. אז אותו דרשן מגיע לשבע ברוכס, וכי יד השם הטובה עליו, והוא מפליא בדרשה, ואומר שבחים על, על המחותן, על השכן שלו, ואומר גם שבחים על הצד השני, והוא מספר שהוא שמע להם ככה וככה, קונקוני פרטים, לא רק אנשי טובי לב ונחמדים וחייכנים, הוא מביא ככה דברים שמי שלא מכיר, אז לא יכול לדעת, כאילו שזה נראה אמיתי, שהוא באמת עשה איזה ברור. עוברים למחרת בצהריים, השכן שלו דופק עם הרבנית, והם רוצים להגיד תודה רבה לרבנית שגם הגיעה, לשבר ברכות. והוא מביא ככה, יושבים ליד השולחן, והוא מודה לו על הדרשה, איך זה שימח את כולם, ככה מגלגל לו איזה מעטפה. הוא אומר לו, חס ושלום, שכנים, מה עשיתי? הוא אומר לו, הרב, אם הרב ידע כמה יש, אולי הרב לא ידחוב את זה בחזרה, הוא אומר לו, זה לא משנה כמה יש. שמחה חסרוזן וקלה, לא מוכרים את המצווה הזאת. הוא אומר, אני רוצה לספר לרב מה מונח פה. בטח, הרב תמה על הבקשה. כן. והוא מספר רב שולם, פילי פלויים. הוא מספר שכשהם עשו את השידוך התרקם, אז כנוג במחוזסנו, אז ישבו ההורים משתי הצדדים, ועשו חשבונות כמה הצטרכו, וכל אחד יתחייב על החלק שלו. למעשה, ושברו את הצלחת בסימן טוב ומזל טוב, אבל אחרי כמה ימים התברר שהיה טעות בחישובים, לא לקחו בחשבון את זה ואת זה ואת זה. בקיצור, בחשבון היה חסר $10,000, אולי אפילו יותר, $20,000. ואז כל צד קיבל על עצמו. אז הוא מתקשר להגיד לו שחסר $10,000, ואז האבא של החתן אומר, בסדר, אני לוקח את זה על עצמי. וואו. והתחילו עם הקנויות, כנראה שגם כל אחד לקח על עצמו משהו. בלמעשה, האבא של החתן התחייב $10,000. יותר. וכשהתקדמו, והתקדמו בקניות, אז הוא ביקש ממנו את הכסף הזה,
אמר לו, על מה אתה מדבר? אז הוא אמר לו, התחייבת, סיכמנו בטלפון, ואמרת לי שאתה מתחייב. הוא אמר לו, תשמע, אני לא זוכר רק איזה דבר. לא היה ולא נברא. הוא אומר, מאותו רגע, ירד לו כל השמחה. הוא אומר, אני מכניס את הבת שלי לבית של גזלונים. וואו. הוא מספר שבחתונה, הוא מספר ככה... הפנים שלו היו נבולות. הוא אומר, כל החתונה, הלב לא רקד, רק הרגליים. בקושי הרגליים. הוא אומר, מיד אחרי החתונה, אמרתי לבת שלי מזל טוב, וגם לעידים, והלכתי, לא אמרתי מילה אחת למחותנים. לא היה לי שום חשק לדבר איתה מטוב העבודרה. הוא אומר ככה, במשך כל השבע ברוכז, החתן באמצע, אני מצד אחד, המחותן מצד שני, ואנחנו לא מחליפים מילה. לא רוצה איתו שום קשר. מכוח הנסיבות, אנחנו עכשיו כמה ימים ביחד, וזהו, מספיק לי. הוא אומר, הגיע שבע ברוכות האחרון, אמרתי לאשתי, תגידי, למה מגיע לנו כזה עונש? בואו נבקש את הרב טויסיג, כן, במוסגר, לא לוקחים אחריות, בואו נבקש ממנו שיבוא לדרשה, כן. שישמח את המצב. אותנו, כן. מגיע לנו ליהנות גם, חיתנו נכון, את הבת נכון, שלנו. נכון. הוא אומר, ואז אתה הגעת ונתת את מה שנתת, את הדרשה, ודיברת את הצד השני. הוא אומר, אחרי שאתה גומר את הדרשה, המחותן ככה דופק לי על הכתף, כן, יש פה חוסן באמצע. כן. עקיף את החוסן. כן. והוא אומר לי, אל תלך, אני רוצה אותך רגע. כן, הוא כבר זכר מהאים הקודמים שהוא עושה ויברח, מיד אחרי הבור פרי הגפן של, של זה שעושה את הברכה. טוב, אל תלך, נו, אפשר לסרב. אין מסרבים לגודל, אין מסרבים לגזלון. הוא אומר לי, תשמע, אחרי השבחים שהוא אמר עליי והוא צדק, אז גם מה שהוא אמר עליך זה נכון. והוא תיאר את עצמכם כאנשים ישרים, אז אני מאמין שזה היה טעות שלי, מה שאמרתי שלא התחייבתי, ואני כן התחייבתי, אפילו שאני לא זוכר כזה דבר, בחיים לא היה לי שמישהו אמר לי, התחייבת, ואני לא זוכר, הזיכרון שלי עובד, אבל אם הוא אמר, שבחים כאלה עליך, ואני מאמין למה שאמר, כי מה שאמר עליי זה נכון, אז זה טעות שלי, ואני מבקש מחילה, והכל, ואני בימים הקרובים מביא לך את הסכום הזה. וואו. והנה, כבר להיום בבוקר, הוא מיד שלח עם מישהו עם העטפה $10,000. אז מה יסר מזה? $1,000? אני רוצה להביא לכם, כבוד הרב, שהפכת את כל המצב מכל השידוך הזה, מכל השמחה. הפכת מזבדי למוכל, מזבדי, כן, חתונתי. גרמת לנו להרגשה טובה, והכל השתנה עכשיו, כל היחס והכל אחרת לגמרי. אז הוא אמר, תראו כמה דברים טובים היו, ועכשיו, היה חסר פה חלק מרכזי, רב שלם. כשהוא גמר לתת הדרושה, ואנשים ככה התפלו, אז הרב הדרשן שמע ככה מבעד לאוזן, שמישהו אומר, איזה גוזמאות, אפשר לחשוב שזה גדול הדור. טוב, הוא שמע ושתק. עוברת חצי שנה, ומגיע אותו אחד שאמר, שהוא היה מוגזם, מבקש ממנו שיבוא לדרשה. והוא מגיע לדרשה, והוא משבח אותו, גם שם. ולמחרת הוא אומר לו, הרב שכוח על הדרשה. הוא אומר לו, לא הגזמתי בשבחים עליך? הוא אומר לו, לא, הרב, היה בסדר גמור. הוא אומר לו, בטוח שלא הגזמתי, כאילו אתה גדול הדור. ואז הוא נזכר, הרב שמע לפני חצי שנה בדרשה שאמרתי. הוא אומר לו, כן, שמעתי, ואת האמת, זה הפריע לי. מה הפריע לי? מה אכפת לך שאני מפרגן לבן אדם? זה עולה לך כסף? זה על חשבונך? אז הוא אומר, תראו מה זה, קודם כל, החוכמה היא, שאתה נותן דרשה על מישהו, למפרגן לו, אז אל תשכח את המחותן שיושב ככה, וככה נבוך מעצמו, שאף אחד לא מכיר אותו, פרגן גם עליו, מי יודע אם הוא בדרגה שלו, תפרגן גם עליו, תעשה קצת שיעורי בית, תרים טלפון 2, תפרגן, תברר עליו ותפרגן. שמוד. וגם את העניין שאהו, מה אכפת לך שמפרגנים על מישהו, זה לא על חשבונך, זה עין טויבו, זה המילה טובה, כמה מילה טובה יכולה לעשות לבן אדם. מדהים. משינוי מהקצה לקצה. מדהים, מדהים. שכוח, היהודי צדי גדול שקראו לו רב שמואל הומינר, תיארו אותו החופץ חיים הקטן, כי הוא חיבר ספר על הלושן הורה. היהודי צדי גדול, ובזמן שלו היה שם איזה יהודי, שהכיר אותו, גר בשכנותו, היהודי מצב כלכלי קשה, היה קשה לו בבית, והיה לו איזה דודה שתמיד הייתה עוזרת לו. מדי חודש בחודש הייתה מעבירה קציבה מאמריקה,
הדודה באמריקה, כמו הדודה עשיר. אתה מביאה לו קצבה, נותנת לו כסף, מחזיקה אותו. תמיד הוא אמר, מי יודע, עכשיו היא עוזרת לי ככה, אבל הוא אומר, אני צריך לחתן את הילדים, מה יהיה, איך היא תעזור? היא תעזור לי לחתן את הילדים? שם אני צריך הון תואפות. הוא לא התאפק פעם אחת ושאל אותה. דודה יקרה, הוא אומר, אני צריך לחתן את הילדים עוד שנתיים, שלוש, את יכולי לעזור לי? היה לאומץ, רב שלם. הדודה אמרה, don't worry. תתרגם לה. לא לדאוג. לא לדאוג. כשתחתן את הילדים, אני אעזור לך יותר כמה שאתה צריך. טוב? שמח שמחה גדולה. רב שולם, שלא ישתמע שאנשים ינסו את זה בבית, כל אחד על הדודה שלו. אין מה, למה לא אפשר לנסות? כן, אפשר לנסות. למה לא, תנסו. רב שולם לוקח אחריות על התגובה של הדודה. ואכן, הגיע הזמן שהוא התחיל לחתן את הילד הראשון שלו, את הבת הראשונה שלו. והוא שלח לדודה את ההזמנה, דודה יקרה, אמרתי לך שבזרת השם אנחנו נחתן את הילדים. ואת זוכרת שאמר, שיפתח שתוכלי לעזור לי, נשמח לי, זה עולה לי ככה וככה. והגיע הצ'ק באמת, אמרו מהדואר, תבוא לקחת. הוא בא עם כל המשפחה, עם הקלה. שיעזרו לו לסחוב. כולם מורגשים, פותחים את המעטפה, כולם ככה על האבא. ואז חשכו עיניהם. הגיע צ'ק קטן ביותר, כלום, ממש סכום עלוב. מדברים על הסכום שכתוב, כן, על הגודל. טוב, חשכו עיניו, מה עושים כשרים לדודה לצעוק עליה? לא נעים, הדודה נותן פה מתנות. ילך, בסוף, מה עושים שאין כסף רב אברום? או. מסתובבים לאסוף כסף, אז הוא גם עשה סיבוב אצל כל המכרים שלו, שיש להם כסף אצל כל הקרובים, עשה איזה גיחה לאנגליה, גיחה לצורפס. עשה אסף כספים בשביל לחתן את הבת. מה עם אמריקה? שם הדודה. שם הדודה, הוא פחד שיפגוש אותה. מה יעשה? ברוך השם, השיג קצת כסף, השיג, יפה, כל מה שהוא אסף. חיתן את הבת. עברו שנתיים, יש עוד חתונה. הוא כבר לא סומך על הדודה. על הקודש ברוך הוא, אומר הקודש ברוך הוא, בבקשה תעזור לי. תעזור לי, תושיע, תלך לחתן את הבת, את הבת, את הבת, את הבת השנייה. אבל אומר, בכל אופן, נשלח לדודה מכתב, נספר לה כמה עלה. שטדלס. שולח מכתב לדודה, וקיבל עוד פעם טלפון שיש לו צ'ק. שוב הלכו כל המשפחה, שהפעם כבר לא. הפעם המשפחה לא תלך לבד, אתה תסתדר לבד. מספיק רק אחד ללכת לדור. הוא הולך, הוא פותח את זה רב אברום, חשכו עיניו, אבל לטובה. סכום ענק היא שלחה לו. מצוי על הפעם הקודמת. מכסה את כל החתונה שהוא צריך, כל מה שהוא ביקש הוא מקבל. הוא לא מבין מה קורה פה. מה עושים? ולקשר לדודה, כמו שאמרנו, לא נעים. הולכים לרב שמואל, הוא מן הצדיק, ואומר לו, רב שמואל, הוא מספר לו את הסיפור הראשון, מספר לו את הסיפור הראשון, אומר לו, תסביר לי רבינו, מה קרה פה? אומר לו, הסבר הוא פשוט. בפעם הראשונה אתה שמחת על הדודה. בפעם השנייה שמחת על הקדוש ברוך הוא, לא שמחת על הדודה. כשסומכים על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר. אני רוצה, יישר כוח, יישר כוח רב שלם, אני רוצה לסיים בסיפור קצר על החופץ חיים. סיפור שספר אותו הגייבד ובשרן של קץ, גייבד חיידים. על מה שהזכרנו ככה לא יצאים פי ויעשה. הוא סיפר שהיה איזה יהודי מבוגר, שהגיע לגיל 100 בצלילות, ירמיהו קץ. מה היה הסיפור שלו שהוא זכה לאריכות ימים בבריאות, בצלילות? הוא מספר שכשהוא היה בחור צעיר, הוא היה גר במזרח אירופה, והחופץ חיים, כידוע, היה מסובב בעיירות, ממש חזק כמו... חזק את כולם. בתור כן, רבי אלכסנדר. כן. ומוכר אותה, ואומר, אומר את החופץ חיים, מגיע, שם על השולחן, על הספסל, את הספרים, יצא משנברור, הוא אומר לי, הוא אומר, הלכתי, קניתי את המשנברור, שילמתי, רצתי עם זה הביתה, שמחתי מאוד. עוברים כמה שנים, והחופץ חיים מגיע עוד פעם, חלק בייס. כבר הכרתי את הספר, ואני בא לקנות אותו, ואז החופץ חיים שואל אותי, איך קוראים לך? אני אומר לו, ירמיהו קץ. ירמיהו כהן, סליחה. הוא אומר לי, החופץ חיים, או, יש לכם חוב מהפעם הקודמת שקניתם. והוא מוציא את הפנקס שכתוב, ירמיהו כהן, שחייב סכום נשאר על הזה. אמרתי לו, הרב, אני קניתי, שילמתי את התשלום מלא, לא נשאר לי שום חוב. חייב זוכר, אבל אומר החופץ חיים, טוב, אם יהודי אומר שהוא שילם, אז הוא בטח שילם, זה טעות שלי. והוא אומר, רץ הביתה ושמח עם הספר, רק קצת פלא. החופץ חיים ממשיך לעוד עיירה. ושם מגיע אליו מישהו, או, שרקו יחר חופץ חיים, נהנים מהספר, אני חייב לכם על הפעם הקודמת, קוראים לי ירמיהו קץ, אני ירמיהו כהן, אני חייב לכם, אני רוצה לשם. חופץ חיים מחר לו, לוקח את הכסף,
ומיד אורז את כל הספרים, שם בתיק. חוזר. וחוזר מרחק של מי יודע כמה, לעיירה ההיא. וואו. שואל אנשים איפה גר אותו אחד, ומראים לו, והוא דפק בדלת, הוא מתרגש וניבל. אז הוא אומר לו, תסלח לי, טעות, יש שתי ירמיהו כהן. אני רוצה שתמחה לי, אומר לו, מעל נחול, אין פה שום קפידה, הכל בסדר. אומר לו, אז תרשה לי לברך אותך. אז מישהו אומר, החפץ חיים כידוע לא היה מברך כל כך מהר, לא כל אחד. אבל פעם החפץ חיים רצה... מעצמו. הוא אומר לו, הרב, לא חסר לי כלום, אני לא צריך שהרב, יש לי הכל ברוך השם. אז הוא אומר לו, החפץ חיים, אולי אני אברך אותך בריחות ימים. אומר לו, הרב, אריכות ימים, צריך צלילות הדעת, צריך בריאות, מי יודע. אז אומר לו, אני אברך אותך בעין טובה, אני אברך ברכס קוינג', גם אריכות ימים וגם הצלילות. ואז הוא מברך אותו, וככה הוא זוכה לאריכות. וואו, מדהים. אנחנו שוב חוזרים ל... לא יאכל דבורוי, מי לנו מהחפץ חיים ששמר על הדיבור שלו, וממילא, ככל היועצים מפי יעשה. מדהים, מדהים. של כוח הברום, של כוח שהייתם איתנו. גיצ'אבס, בשורות טובות, חודש טוב ומבורך, ולהתכונן לחג תשעה באב. אמן, אמן, אמן. איפה תהיו בחג? איפה שתזמינו אותי, אני אגיע. רבותיי, אפשר לשלוח הזמנות. של כוח, גיצ'אבס. גיצ'אבס.